ההמלצה שלנו השבוע היא על הצגה סאטירית חדשה, במועדון צוותא בתל אביב, קוראים לה חמדת אבות. הגיבור שלה, מגלם אותו גיל פרנק, השחקן, הוא ראש ממשלה שסובל מצניחת אשכים. זה נשמע מצחיק, אבל אביו של ראש הממשלה המדובר מת מתופעה דומה, ולכן הוא מוכן לעשות הכל, אבל הכל כדי להימלט מגורל האשכים הדומה. הממליץ שלנו, כמתבקש, הוא יועץ התקשורת, רונן צור. זו פעם ראשונה שראיתי יצירה אומנותית שהיא באמת קרובה למציאות של העולם הפוליטי. מערכות היחסים המאוד הפכפכות בין נבחרי הציבור, שהם לפעמים קולגות, לפעמים ידידים, לפעמים הם יריבים, היועצים שלהם, שביניהם לפעמים הם ידידים ולפעמים יריבים, ואז הם מתחלפים ביניהם, והכל הוא סוג של כמעט כאוס, אבל איכשהו תמיד מתכנס לאיזושהי מערכת מאורגנת פוליטית. פוליטיקה, זה לא איזה וירוס שאתה נח קצת ודובר לך. פוליטיקה זה חיידק קורא. אין אנטיביוטיקה שיכולה על זה. אני לא רוצה את זה יותר אבל. רונן, אני בצד שלך! כותב את המחזה, מיכל אהרוני, היא יצאה בעבר לשרים ולאנשי ציבור לא מעטים. אז היא מכירה את הדיאלוגים ומכירה את דפוסי ההתנהגות. ככה אתה מבקר אותי? וואלה? אני ממליץ בעיקר לאנשים שהם אוהבים את העולם של אקטואליה, הם אוהבים לראות את זה מהצד הלא צפוי, הפחות מוכר, אין דקה אחת של הפוגה בהצגה הזו. הצגה מאוד מענה, מאוד מצחיקה. אני ממש נהניתי. אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה, זו מדינה דמוקרטית. סליחה, את ראש ממשלה? לא. תודה